לטוס לי לירח ולטייל לי בעולם עם כדור פורח. כל כך הרבה דברים אוכל אז לגלות והכל להביא בלי סודות, בלי סודות. זה לא חלום, לי זה גם קורה כשבספרים אני קורא. תן לי שעה, בבקשה, תן לי בה, תודה רבה, תן לי לה, כמה נפלא, מה קורה? אני קורא. בית ספר, אורחים נכבדים, מורים ותלמידים יקרים, בוקר טוב. התכנסנו כאן היום כדי לקיים את טקס מצעד הספרים. יום זה מסמן עבורנו תחילתה של שנת בריאה. לפני שנתחיל בטקס, אני מתכבד להציג את מדריכת ספריות בתי הספר שרה ניר. בוקר טוב לכולם. אנחנו השנה חוגגים את 20 שנה למצעד הספרים. תעלי לה, אנחנו רוצים, אנחנו מסכים. תראה את המיקרופון השני. השנה אנחנו חוגגים 20 שנה למצעד הספרים, שזה באמת יוזמה של משרד החינוך לעידוד קריאה. כל שנה יש 50 ספרים שמתפרסמים לכיתות א' עד ו', ויש לציין את בית ספר תומר שכבר כמה שנים משתתף במצעד, והשנה זו חגיגה מיוחדת, בית ספר חדש, ספרייה חדשה, ואני מניחה שזה רק עוד יותר יעודד את המשכן החדש, יעודד עוד יותר לקריאה. אני מאחלת לכם שיחד עם המורים וההורים, שיש להם חלק מאוד מאוד חשוב בעידוד הקריאה, גם בבית, גם בבית הספר, תמשיכו ותקראו בספרים המרתקים. ואני מאחלת לכם, ואני רוצה עוד להוסיף משהו, דווקא בעידן הדיגיטלי שרואים את רובנו מזפזפים ובסמארטפונים ובפלאפון, לא נשכח את מקום של הספר. אני לא אעריך עכשיו מה המקום של הספר, כמה לספר יש ערך מוסף שאף פעם הטכנולוגיה, אני מאמינה, לא תוכל למלא את המקום שלו. אז ניקח איתנו ספר כחבר טוב, בשעת אחרי צהריים, בבית ספר, בשעת הערב, ואני מאחלת לכם שהספרייה שלכם אף לא תעלה אבק. למה? כי תמיד תקראו, וברגע שקוראים ומדפדפים, אז אף פעם יש שכבת אבק בספרייה ובספרים. אז קריאה מענה ובהצלחה ליום חשוב זה. עכשיו אני מתכבד להזמין את גברת מריאן. מה לקרוא לגברת? בוקר טוב לכולם. שרה יקרה, תודה לנו. הורים יקרים, תלמידים וצוות נפלא. מצעד הספרים
חל כל שנה כפתיחת נושא של קריאת ספרים הכלולים במצעד. אני אחזור ככה ויחזק את הדברים של שרה. מצעד הספרים היא תוכנית הפועלת לקידום הקריאה בקרב הילדים והנוער. רשימת ספרים הוא צעד והמטרה שנקרא ונפעל בעקבות הספרים. אתם יודעים מה הם כוחם של ספרים. מי שקורא לעולם לא יוצא ריקם. כל ספר שפותחים מוצאים בו מה שלא מצאו בו קודם. קריאת ספרות יפה בבית הספר נועדה בעיקר להעניק חוויות, התנסויות, שבאמצעותן יבינו התלמידים טוב יותר את עצמם, את זולתם, יפתחו את הדמיון והחשיבה ואת תרבות המחשבה. הספרים היו המקום היחיד שבו התקיימו רחמים, נחמה, שמחה ואהבה. הספרים אהבו את כל מי שפותח אותם והעניקו ביטחון וידידות מבלי לתבוע דבר תמורתם. הספרים אינם נעלמים לעולם, גם לא כשהם זוכים ליחס גרוע. ילדים, לקרוא ספרים זאת מתנה, אז אני מאחלת לכולנו קריאה מהנה. אבל ביום כזה מיוחד אני לא יכולה לפסוח ולהזכיר את היום הזה המיוחד, ולא סתם בחרנו את היום הזה. חיים נחמן ביאליק, המשורר הלאומי. אנחנו קוראים במהלך השנה וגם כבוגרים וגם תלמידים את היצירות שלו במהלך כל זמן, כל שנה זה דבר מתחדש. אז היום חיים נחמן ביאליק, ודבר נוסף ילדים שאנחנו לא נשכח, זה יום הקדיש הכללי. 10 בטבת הוא אחד מארבעת ימי צום יהודיים לזכר חורבן בית המקדש. יום זה הוא התאריך שבו בשנת 588 לפני הספירה החל המצור של נבוכדנצר מלך בבל על ירושלים. המצור הסתיים כעבור 1.5 שנה בחורבן ממלכת יהודה, חורבן העיר ירושלים וחורבן בית המקדש הראשון. מאז שנת 1950 יום זה מצוין במדינת ישראל גם כיום הקדיש הכללי לזכר חללי השואה שיום אותם לא נודע. אז מהאווירה כזאת אנחנו נעבור לשמחה. אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו יום מהנה. שימו לב לגם כל התכנים בתוך הטקס ילדים. מיכל ישבה וחשבה ושזרה בכל חלק מתוך הטקס את האמירות שאנחנו יכולים ללמוד. אז אני קודם כל רוצה להודות למיכל היקרה, מחיאות כפיים. אנחנו נגיע גם לסוף. לאור המקסימה, תודה רבה. מחיאות כפיים. למרים, מחיאות כפיים. לכיתה ב' היקרה. למוריה. לכל מי שעמל, טרח וענונו, ולילדים המקסימים שלנו. שאתם עוד רגע תראו כמה שהם נפלאים. אז תודה רבה לכולם ובהצלחה. גם השנה בית הספר משתתף במצעד הספרים. והמטרה לעודד ילדים לקרוא ספרים. לאורך השנה תקראו ספרים מתוך רשימה מוצעת וספרים נוספים על פי בחירתכם. במסגרת מצעד הספרים אנו נשתתף לאורך השנה בפעילויות שונות ומגוונות, וביניהם תציירו, תמחיזו, תשתתפו בבחירות בהם תבחרו בספר הטוב ביותר של השנה. ילדים, ספרים הם בסיס למטען התרבותי שלנו, ויש מהם שאף משפיעים על תפיסת העולם שלנו ומייצבים את חיינו. ספרים יש בכל מקום, כדאי לקרוא בכל מקום. במיטה לפני השינה, בטיול בעיר הגדולה, אפילו בגשם מתחת למטריה. כמובן באמבטיה. אפשר לקרוא עם סבא, אפשר לקרוא עם אמא, ומה רע באבא?
שלי, סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. אל תגיד לי אולי אין לי פנאי או מחר, אל תגיד לי עייפתי וכבר מאוחר, רק סיפור לי ספר אחד ויחיד, ותהיה אבא כמו תמיד. אבא לאבא ספר לי סיפור, אבא לאבא שלי. סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. אל תגיד לי שאמא יודעת יותר, אל תשאל אותי מה כבר אפשר לספר, רק ספר לי סיפור יפה וגדול, כמו שסיפרת לי אתמול. אבא לאבא ספר לי סיפור, אבא לאבא שלי. סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. סיפור רק אחד, סיפור מיוחד, סיפור בשבילי. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן, וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת. את זוכרת את השיר הילדה הכי יפה בגן? לא, בעיניי אני צריכה לזכור אותו. את הספר הזה שהשתתף פעם במצעד הספרים, עקבת ה-16, שכתב המשורר יונתן גפן. אני מאוד אוהבת את השיר הזה, הוא מאוד יפה. כן, אני נזכרת, זה ספר עם המון שירים וסיפורים יפים. יש בו את הסיפור על האיש הירוק, את זוכרת שפגש את האיש הכחול. מה? רק שירים יש במצעד הספרים? מה פתאום? יש הרבה ספרים נהדרים. אני זוכרת למשל את הספר שהיו בציורים רק בשחור ולבן, ואת כולם צייר המחבר בנקודות קטנות וצפופות למטאטא של האלמה. כן, אני זוכרת גם את המכשפה המטאטא שכולם רצו את האטרף, ובסוף המטאטא נשבר. מסכן, ואני זוכרת בילי, הקוסם העד שהגיע לבית ספר חדש שהתאקלם לאט לאט. כן, אנחנו זוכרים את הספרים של שנה שעברה ושל שנים עברו. היה ממש מרתק לקרוא אותם. מעניין איזה ספרים יהיו השנה במצעד. כשאומרים לי ספרים אני חושבת בהתחלה על אותיות ועל מילים, עד שהן מגיעות לי ללב באלף צורות ושבילים. יש ספרים שהטיול בהן קצר, ויש ספרים שהוא מסובך וארוך, וגם קורה שהטיול תכף נגמר ואני נשאר נבוך. אבל כמעט בכל שיר או סיפור שאני קוראת, משהו מדבר אליי. אפילו מילה, ודבר מוזר לפעמים קורה. אני רוצה לחזור להתחלה. העולם מלא מילים, מכל המינים, מכל הגדלים. מילים נמוכות, גבוהות, נפוחות, מילים מצחיקות, כועסות, מעופפות, מילים שובבות, מרקדות, יחפות, מילים ג'ירפות, וגם ככה סתם מילים יפות. העולם הוא כמו ספר גדול נפתח, הכל בכתוב ונפלא כל כך, וכשפותחים איזה ספר מן הסתם, מוצאים בו את כל העולם. לדוגמה, שיר שכתבה הסופרת והמשוררת סמדר שיר, איך מבשלים מרק טעים. אני זוכרת את השיר הזה, הוא מאוד יפה.
התבשיל שלנו מורכב ומסובך, ואותו יש להכין בנימוק וברוך. הקשיבו למצרכים הדרושים ואז תבינו את מהלך העניינים. את התבשיל מכינים יחד קיסר השכונה, החדשה של לואי, שבועיים בכפר. את החומרים יש להכניס לתוך גערה גדולה שנמצאת במחבור, שבו תלוי בעיר אישי על הקיר, ומשתקף כוס סוד הגן הנעלם, שהסתתר בו הארנב שרצה להיות עץ. צריכים לפתוח בכוח ובאון בכל הרצון. לבחישה מוצלחת יש להביא לעזרה את תומאס ואני, העיפרון השחור, לא מסי, והילדה שלא ידעה לישון. יודעים, כל אלה הספרים של מצעד הספרים. יש לבשל את המרק על אש קצת קטנה. טעימה ראשונה מתבשיל הבכורה, טעמו סיטה עדת החלל, שהביאה איתה את הצבע השמיני, וחתול אדום ארוך שיער. אהבו כולם את טעם התבשיל, הוא הטעם נהדר. אהבו כולם את טעם התבשיל הנפלא, והחליטו שאולי אפשר להרגיע סוכר. הוא הטעם נהדר. אהבו כולם את טעם התבשיל הנפלא,
חיטה והורידו יחד מצלחת מלאה לארץ אחרת. אחרי השיר, נציג לכם אחרי השיר שהשיר ילדי כיתה ב' את חלק מהספרים הצועדים. שלושה. רני? נדבר בשפה יפה. בואו נדבר. חברה לאיש ואישה נדבר נאות סליחה שלום ולהתראות בואו נדבר בשפה יפה בואו נדבר בשפה יפה בואו נדבר רק מילים יפות כך בעולם יהיה נעים לחיות סוכר. ספרה החדש של נעמי בן גור, בין ספרה אין לי עם לשחק, שדה של בטריות ומגדל של נמלים. אולי גרגר של סוכר מספר שכל השבוע טורחת הנמלה חרוצה בהכנות לשבת בזמן שהצרצר מבלה בשירה ובריקודים. כשהצרצר מבקש להכין עוגה לכבוד השבת, הוא זקוק לעזרתה של הנמלה ומגלה שגם ביכולתו לעזור לה. הארנב שרצה להיות עץ. בוקר אחד התעורר לו יובב הארנב במצב רוח רע במיוחד. למה כולם מציצים לי? הוא חשב לעצמו ממעמקי אמיתם. למה לא עוזבים אותי במיוחד? אם הייתי עץ למשל, אף אחד לא היה אומר לי מה לעשות. דוד רוזנפלד כתב, ומאיה שלפר עירה סיפור הרפתקה מלא קסם על הארנב שמחפש את עצמו וגם אותי, אבל לא בדיוק את מה שמחפש. זיתה ילדת החלל, מאת עתקה בן. זיתה הצילה את כוכב המגילות, ועכשיו היא מגה כוכבת גלקטית. כולם רוצים את קרבתה. במיוחד אנשי הכוכב למפוניה, שבטוחים שרק היא תציל את הכוכב שלהם מסכנה איומה. אבל זיתה לא מרגישה גיבורה. היא רק רוצה לחזור על כדור הארץ, אלא שהמצב מסתבך והדרך הביתה הולכת ומתרחקת. בעיקר כשבשטח מסתובבת רובוטית מסוכנת, שאומנם דומה לה כמו שתי טיפות מים. אבל זיתה מוכרחה לעצור אותה לפני שיהיה מאוחר מדי. החצוצרה של לואי כתב א' ב' ווייט. לואי הוא ברבור צעיר שנולד באגמי הבר הפירים של קנדה. לרוע מזלו הוא נולד ללא קול.
בעזרת ידידו, הילד סם, הוא הולך לבית הספר ולמד לקרוא ולכתוב. הוועדה ניצבת בפניו בעיה גדולה. כיצד לחזר אחרי סרינה, הברבורה המקסימה. לעזרתו של לואי מגיע אביו, שבראשו צץ רעיון גאוני. אם הברבור לא יכול לדבר, אולי הוא ינגן בחצוצרה. מכאן והלאה נסחף לואי למערבולת של הרפתקאות מופלאות, הטומנות בחובן פרסום, עושר והצלחה. אך לכל הצלחה יש מחיר, ולואי הולך ומאבד את זהותו כברבור פראי וחופשי. אוצר קטן, ספרה חדש ויפהפה של הסופרת והמשוררת הידועה והאהובה שלומית כהן אסיף, בספר 24 שירים חדשים רגישים וחכמים המלווים ביורים נעימים שיצרה ענבל לייטנר, בהם שהוצאו עבודות ריק מעדינות. סוד הגן הנעלם. מרי לונגס היא ילדה עשירה ומפונקת הגדלה בהודו ומטופלת על ידי משרתים. כשמגפת חולרה לוקחת ממנה את שני הוריה, נשלחת מרי היתומה אל אחוזה דודה מרק רייבן. הילדה הבודדה יוצאת לשוטט בין גני האחוזה הקודרת ומגלה במקרה מפתח ישן קבור באדמה. המפתח פותח דלת לא רק אל גן סודי וקסום שהוזנח במשך שנים רבות, אלא גם אל ליבה הסגור של מרי. היא מתיידדת עם קולין, בן דודה החולני, ועם דיקון, ילד טבע מקומי שמדבר עם חיות, וביחד מפיחים שלושתם חיים בגן הנעלם, ולומדים להכיר את כוחם המרפא של הטבע, של הידידות ושל כוח הרצון. בארץ אחרת מאת טל ניצן. העיר הזאת גדולה כל כך עד שאפשר לנסוע שעות באוטובוס, במונית, ברכבת התחתית, ולא להגיע לקצה שלה. אם אלך לאיבוד לא אוכל להסביר מי אני, איך קוראים להורים שלי, איפה אני גרה. אף אחד לא יבין אותי. המחבוא מאת סלסל לינזדוויר. סיפור סוחף שמשאיר לקוראים חומר למחשבה. כשאליזה ישנה אצל סבתה דוניה, היא מגעת שסבתה לא מצליחה להיראה. היה לה חלום רע? אליזה שואלת. אבל כשסבתה מתחילה לספר, התברר שלא מדובר בחלום, אלא בסיפור אמיתי מהעבר, על חברים, על שכנים, על בית ספר, על אמא ואבא. עד אלזה מגלה מה קרה לסבתה האמיצה ולילדים רבים שחיו באירופה בתגופה שזעזעה את העולם כולו. מתאים ליום הקדיש השני ובתקופת השואה. הילדה שלא ידעה לישון, מאת אורית אבני ברון. היא טובה בכדורעף, בנידוד על ענף, באיסוף עלים, במרדף אחר גמלים, בעיקום כפות, בקפיצה על ספות, ורק דבר אחד, היא לא מצליחה לישון. ילדה מתוקה ושובבה יוצאת בפיג'מה לדרך, לחפש את התשובה לשאלה הגדולה, איך נרדמים. דני קרמן ואורית אבני ברון ציירו וחרזו סיפור מקסים וממש לא מרדים על ילדה שכולנו מכירים מקרוב. רני, קרוב למיקרופון. הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. הייתי הילד הכי
בכיתה, הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. בלילה הייתי בוחרי בתוך הסליחות, אלוהים תעשה שלא יסתירו לי ושאוכל ללמוד. אני חושב שמישהו למעלה שמה אלוהים, שישב אני בן 7 וגומר הייתי הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. הייתי הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. הייתי הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור והכי קטן בהפסקה. קריאת ספרים היא מהחוויות המלמדות אותנו לאורך חיינו ומעוררות בנו רגשות וזיכרונות. לקרוא פירושו להתערבב מתחת לשמיכה עם ספר טוב. לקרוא פירושו לחשוב על דמויות ואירועים שהביאו שמם על התנהגותנו ועל חיינו. גם הם אלה יצירות ויצירי רוחו של סופר, ולחשוב עליהם כאילו פגשנו בהם אישית. לקרוא פירושו להיזכר בסיפורים שקרו לפנינו עם או אבא שהיינו ילדים. לקרוא פירושו להתייחס לספרים באהבה ובכבוד יותר מאשר לכל חפץ אחר המצוי ברשותנו. תארו לכם שפה שאין בה מילים כמו בובה, מידה, גרב, חריטה, כדור, כובע, מגהץ, משרת, מנגינה, מכונית, משטרה ועוד ועוד. איך היינו יכולים לדבר ללא מילים אלו? את כל המילים הללו חידש אליעזר בן יהודה מחיי השפה העברית. הוא גם כתב את הספר הגיבור לבית אבי, המתאר את סיפורו של הילד הראשון בארץ ישראל אשר דיבר עברית. בזכותו שפתנו התחדשה והופצה בארץ ישראל. היי ארנב, מי אתה? מה אתה מתפרץ לנו בארץ הטקס של הספרים? אני ממושי ארנב מהטקס אני מחבר חבר. בוקר אחד יצא ארנב ממושי לטייל ביער. זו הפעם הראשונה שיצא לטייל לבדו, בלי אמא ארנבת. לפני שיצא, נתנה לו אמא ארנבת 3 בלונים אדומים, שיהיה לו שמח. טייל הארנב ביער ופיזם. בדרך הריח הארנב ממושי את הפרחים, ועמד והסתכל בציפור קטנה. פתאום שמע רישוש וראה משהו רוקד באוויר. דבורה, אתה קצת הבלונים שלי. אני לא דבורה, אני פרפר. אמר הפרפר הכחול ונעלם. חבל שהפרפר נעלם, באמת חבל, אולי הוא נעלם. הצטער הארנב והמשיך ללכת. ממושי הלך והלך לאן שהרגליים הלכו, והגיע לגבעת חול. שם פגש 3 קיפודים.
חיבקו הקיפודים את הבלון חזק חזק, פעם קיפוד אחד ואז קיפוד אחר, ובסוף חיבקו אותו שלושתם ביחד, ואז הבלון התפוצץ. המשיך הארנב לטייל ולפזם בלחש. חידה. כך הלך ופיזם עד שפגש משפחה של לטאות. אבא לטאה, אמא לטאה ותינוק לטאון. וכולם ציירו בזנבם על החול. אף פעם לא ליטפתי בלון. אם תיתן לטאון בלון, כולנו נהיה חברים שלך. חשב ממושי, הלטאות אינן קיפודים, ונתן ללטאון בלון. ליטף לטאון את הבלון, ליקק בלשונו, וחבט בזנבו, והבלון קפץ וקפץ. אך כשצבט בשיניו, התפוצץ הבלון. הבלון הזה מקולקל, אני לא רוצה להיות חבר שלך. אמר לטאון ומיהר להסתלק עם אביו ואמו. והארנב הלך בצעדים עצובים, החביא את קולו ופיזם בלחש בלחש. כך הלך ממושי ביער, עד ששמע קול צרוד. חשב הארנב, הצב אינו קיפוד ואינו לטאה, והושיט לו את הבלון. ליטפו עצבים את הבלון, ואט אט טיפסו עליו והתנדנדו. ומה קרה לבלון? התפוצץ. הבלון הזה קרוע. אנחנו לא רוצים, זה לא שווה. אנחנו לא רוצים להיות חברים שלך. עכשיו אין לי בלונים. עכשיו אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. אמר הארנב ממושי וישב על אבן בצד הדרך. משהו מרחף התקרב אליו. היה זה הפרפר הכחול. בהתחלה הפרפר והארנב חייכו זה לזה בחיוכים קטנים. אחר כך הארנב נופף באוזניו והפרפר נופף בכנפיו. ממושי, אתה ארנב חמוד. אני רוצה לשבת על האוזן שלך. אני מאוד מאוד רוצה. אתה מסכים? באמת? אבל אין לי בלונים. כל הבלונים נגמרו. אני בכלל אוהב בלונים. אני אוהב אותך ואני רוצה להיות חבר שלך. קוראים לי הפרפר נומי ואני אמד אותך לרוץ ולהשיג את כולם, אפילו את הגשם ואת הרוח. טייל הפרפר על אוזנו של הארנב, וכל הדרך פטפטו. כשראו בדרכם ציפור מתחבאת בין הפרחים, היה הפרפר לוחש לארנב מה שם הציפור ומה שם הפרח. אפילו את שמות הקוצים לחש לו. והפרפר היה עף, והארנב היה רץ אחריו. כך עד הערב. ממושי, צריך לחזור הביתה לפני שהחושך התחיל. ליד הבית חיכתה אמא ארנבת. היא ראתה מרחוק את הארנב, נופפה באוזניה ואמרה, לפי הרצון המהירה, אני רואה שלממוש היה משמח. רץ ממושי אל אמו וקרא בשמחה. אמא, חזרתי הביתה עם חבר, אמא פרפר לאומי. הוא מלמד אותי לרוץ, להשיג את כולם, אפילו את הגשם ואת הרוח. מיהרה אמא ארנבת לנפח בלון, וניפחה, שיהיה גדול במיוחד. קשרה בחוט והושיטה לפרפר. אני בכלל לא אוהב בלונים. ואז עף על אוזנו של הארנב והדביק שם נשיקה קטנה. וממושי הארנב שר בעליזות. גם הארנב שר, אבל הוא לא שר בקול, רק בלב, ורקד באוויר, רקד ורקד. יש לו חבר והוא לא לבד.
ועכשיו, למצעד הספרים. הרינו מזמינים את ספרי מצעד הספרים של שנת השעה. חזרו בבקשה ילדים, תחזיקו את הספרים, חזרו אליי, תחזיקו בבקשה את הספרים, שימי עוד פעם את המוסיקה, תעלו חזרה, כל אחד לוקח ספר ועומד כאן בבקשה, כולם, שימי בבקשה את השיר, כולם, אני בין לכולם, תקשיבו מעגל גדול.